שלום לכולם. אני לא אבזבז את זמנכם. אני יודע שאצל היהודים גם יש ערך מאוד גדול לזמן, כי יש פתגם או יש אמרה, זמן זה כסף. אז הם מאוד מקפידים. אני אשתדל בתוכנית הזאת לדבר על כל מיני דברים, בלי להכין בצורה ספונטנית, כמו שאני רגיל גם לעשות בערבית. אני החלטתי לעשות וידאו זה, גם תוכנית שהיא דוברת עברית, בשביל האנשים שאני מכיר, ואני אוכל ככה לתקשר איתם. האמת שאני מתרגש שאני עושה וידאו בעברית, כי הרבה זמן לא עשיתי, ואני גם מתרגש שאני פונה, כי יש לי הרבה חברים דוברי עברית, שהם לא יכולים לתקשר איתי בגלל המחסום של השפה. אני גם קצת מאשים אותם. את האמת, אני חייב להודות, כי אני כל הזמן אומר להם שהם צריכים ללמוד ערבית. זה לא ענייננו. אני אדבר היום על חשיבות התוכנית הזאת קצת, בשבילי וגם בשביל האנשים שלי בפייסבוק. סנאפשאט ואינסטה וכל הדברים האלה אני לא מתעסק איתם כי אין לי זמן. אז עיקר העבודה שלי והדברים שלי זה בפייסבוק. פייסבוק ובמיילים ווואטסאפ. אני עכשיו שוקד בתקופה הזאת על כל מיני פרויקטים שתומכים במגזר הערבי. תחום התרבות, תחום האומנות, היצירה, צעירים, בוגרים, ואנשים שהם לא במרכז. מה זה אומר? זה אומר שיש לנו שתי תחנות טלוויזיה עיקריות, ושתי תחנות רדיו עיקריות. התחנה הראשונה היא מכאן. מכאן נחשב למקום שהוא נותן במה לאזרח, לאומן, לאינטלקטואל, לסופר הערבי או לפוליטיקאי הערבי, אוקיי? הוא נותן סוג של במה. הבמה שמכאן נותן היא תחת חסות המדינה. ויש עוד תחנת טלוויזיה או חברת הפקה שמפיקה לטלוויזיה, שהיא מקושרת גם לרשות הפלסטינית, באיזשהו אופן שהיא תחנת הטלוויזיה מוסאווה. זה נושא אחד שכן היה מעניין אותי להציג אותו, כי אני גם מתיימר להיות סוג של במה שניתנת לצעירים, לכישרונות, לפוליטיקאים. הנושא השני שאני אדבר עליו, שהוא מאוד חשוב, שהוא קורה בימים האלה, והוא החרם האקדמי, ה-BDS. זה אני לא ארחיב יותר מדי, כי אין הרבה מה להרחיב. יש עכשיו עניין של העיתונות ועניין של תקשורת ישראלית ותקשורת ערבית, שכן התעניינו קצת בנושא, וגם אנשים בחול שכבר דיברו איתי. יש כמה במאים, ערבים, פלסטינים אפשר לקרוא להם, ואחרם כן פועל עליהם, בגלל השתתפותם בפסטיבלים שמוגדרים פסטיבלים לקולנוע ישראלי או פסטיבלים ישראלים, ואני מתמקד, אני היועץ של סרט שנקרא Holy Air. Holy Air זה סרט של שד ישרור, אוויר קדוש, שמו בערבית הווא מוקדס, והסרט הזה לטעמי מבחינה קולנועית, אחרת גם לא הייתי מייצג אותו ולא הייתי יועץ שלו, מבחינה קולנועית סרט חזק, שדי אסרור ידוע בשפה הקולנועית האומנותית המפותחת שלו, זה אין ספק, והוא ידוע גם בסימבוליקה המאוד מאוד מאוד נוקבת. אז החרם עובד גם על הסרט הזה. הסרט הזה השתתף בפסטיבל סרט, שנקרא פסטיבל סרט, בלונדון, או התקבל לשם, וה-BDS, החרם, תנועת החרם, עשתה על הסרט הזה
סוג של חרם או עזרה ששלחו לשדי, המכתב הגיע אליי ואני הגבתי, וגם פרסמנו קצת בפייסבוק, ועוד מעט גם יהיה פרסומים בתקשורת הערבית וגם בתקשורת העברית. פה אני יכול להגיד שאנחנו כן נמצאים במדינה, וכן יש לנו את המקום שלנו, יש לנו את הפינה שלנו, והווידאו שאני עושה עכשיו מולכם מוכיח את זה. אחרת אני לא הייתי מוותר ומדבר בעברית. אני מדבר בעברית, פונה לקהל שהוא דובר עברית, אני מתיימר ללמד את החברים שלי לדבר ערבית, אבל זה סוג של התיימרות שהיא כנראה לא תצא לפועל ולא תתממש. יש פה את צד אחד שהוא נמצא מאוד מאוד קרוב אליך, והוא נושף, איך אומרים, בעורפך, ואתה רואה מצד ימין מישהו דובר ערבית, ומצד שמאל שלך אתה רואה מישהו שהוא דובר עברית. אז אנחנו מאוד צמודים אחד לשני. אני פה לא קורא לסיסמאות של שיתוף ודו קיום ודברים כאלה, למרות כשהייתי צעיר בהרבה, כן, כשהייתי בבית ספר, הייתי בתנועה שכן קוראת לשלום. אני עדיין קורא לשלום בשביל השקט שלי, קודם כל, שאני אוכל לעשות אומנות, שאני אוכל לעשות תרבות, ושאני אוכל לעסוק באומנות ובתרבות ובחברה, ולהיות במקום שהוא שקט יותר ומקום שהוא טוב יותר. אני מקווה שבתוכנית הזאת ובווידאו הזה אני אוכל להעביר נושאים שכן בוערים, אוקיי, ויותר חשוב, שכן חשובים לצפייה ומהנים לצפייה. תודה רבה לכם.